על סמך מה אתה מעכב אותי? לא לעבור. קצת אחורה, גבר. בוא איתי. על סמך מה? לא לעבור. עצור אתה. לא להתקרב. מה קורה? תעצור, אתה הולך אליו, נו, מה? תוריד את היד שלך. תעצור אותו, מהצוואר שלי. אתה חונק אותי. לא לעבור, הלו. הוא חונק אותו. לא לעבור, לא לעבור. הוא חונק אותו. שוטר, לא לעבור. לא לעבור. הוא חונק אותו. הוא חונק אותו. מהצוואר שלי. הוא חונק אותו. תוריד את היד שלך. Don't touch me with your gun, move away. Don't touch me with your gun. אתה חונק אותי. אתה חונק אותי. בוא רגע בבקשה. צריך סיוע. אתה חונק אותי. יפה, אני צריך סיוע שלך. אתה חונק אותי. אני צריך סיוע שלך, כרגע זה לא... אסור לך. אתה חונק אותי. אתה חונק אותו. אתה מושך? אתה מושך אותי. אתה חונק אותי. אתה מושך אותי? אתה חונק אותי. ארי. אתה תעזוב אותי. כן?